טוב, בוקר טוב לכולם. האמת היא שאני לא מהתחום, אני חייב להודות. אני אסף אביב, סמנכ"ל השיווק של בזק בינלאומי. לא באתי לדבר על בנייה, אני לא מבין בזה גם יותר מדי. ואני חייב להודות שערן דיבר איתי וביקש שאני אבוא להרצות פה, די ניסיתי להבין מה הדבר המרכזי שהוא רוצה שאני אספר. ואז הבנתי יותר ויותר ככל שהוא סיפר לי מה יהיה כאן, שחלק מהסטדיקי שלנו, משהו מהסטדיקי שלנו בבזק בינלאומי, יכול להיות מאוד מעניין כאן לוועידה. מצגת שלי. טוב, אז אני רוצה לדבר איתכם על איך אפשר לייצר בידול בשוק בלי בידול. אני אספר לכם קצת על תחום העיסוק שלנו, בזק בינלאומי, אנחנו ספקית אינטרנט. עכשיו, אתם יודעים, אינטרנט לבית זה בערך הדבר הכי לא מעניין שיש. זה כמו חשמל, אנחנו רוצים שיהיה לנו, זהו, שיעבוד. אני רוצה לדבר עם הספק אינטרנט שלי, לא באמת כל כך מעניין אותי מי הוא, או לפחות ככה זה היה, און אוף, וחשוב לי שזה יעבוד. והשוק הזה עצמו, שוק ספקיות האינטרנט, הוא שוק שעבר לא מעט תהפוכות, ועדיין בסופו של דבר, אם יש משהו שמאפיין אותו, זה חוסר הבידול. ואני רוצה לספר לכם איך אנחנו הצלחנו לייצר בשוק שאין בו בידול כמעט בין המתחרים, ואתם תבינו שהרמת מעורבות גם כל כך נמוכה, שזה רק מחזק את זה. איך הצלחנו בשוק כזה לייצר בידול משמעותי? והתוצרים של בידול משמעותי, כמו שאתם בטוח מבינים, זה גידול בבסיס הלקוחות, זה הגדלת נאמנות הלקוחות, וכל זה כמובן תוך כדי גביית פרמיה, כי בסופו של דבר להיות המתחרי הזול, כמו שתבינו, זה לא דבר שבחרנו לעשות. אז קצת לדבר על השוק שלנו. תראו, בשוק ספקיות האינטרנט, עד לפני שנתיים, שלוש, זה היה שוק מאוד מאוד יציב. היו לנו שתי מתחרות, 012 סמייל ונטוויז'ן, ופחות או יותר שלושתנו שעממנו אחת את השנייה ואת הצרכנים, ולא היה משהו יותר מדי מעניין בשוק הזה. ומה שקרה זה שהיו שתי תהפוכות מאוד מאוד גדולות בשוק לפני שלוש שנים. המהפכה הראשונה הייתה שכבר אין דבר כזה, אין כבר חברה שנקראת נטוויז'ן או 012 סמייל, שתיהם התמזגו לתוך חברות הסלולר. כן, 012 לתוך פרטנר, נטוויז'ן לתוך סלקום, ופתאום המתחרות הקלאסיות שלנו בבזק בינלאומי התחילו להציע חבילות כוללות, שכוללות סלולר, והאינטרנט היה רק הנספח בנוסף, לא באמת הדבר המרכזי והמעניין. עכשיו, חוץ מזה, התווספה לנו מתחרה חדשה לשוק, הוטנט, הוט מובייל, שבמקביל למהפכת הסלולר שהוט מובייל הייתה חלק בה, בעולם ה-ISP, בעולם האינטרנט, ספקית האינטרנט, היא נכנסה, והיא נכנסה בכל הכוח עם מחירים מאוד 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 נמוכים. תוסיפו את כל זה שיש אדישות צרכנים אליה, שזה לא באמת עניין איזה ספק אינטרנט אני בוחר, והנה אנחנו נמצאים פה בעיה. איך אנחנו יכולים להתמודד עם הסיטואציה הזאת, שאנחנו נשארנו חברת אינטרנט בעצם יחידה שמציעה רק את המוצר הזה שנקרא אינטרנט, והחברות שלנו או שמוכרות אותו מאוד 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 בזול, או שמוכרות אותו כחלק מחבילת תקשורת כוללת שכוללת סלולר. אז בסופו של דבר, בשוק בלי בידול, יש שתי אסטרטגיות שהן מאוד מאוד שונות אחת מהשנייה, אבל הן שתי אסטרטגיות שדרכן אתה יכול לתקוף את השוק, וזה כמובן אסטרטגיית מחיר ואסטרטגיית ערך. ובואו נדבר על זה רגע, כי לצורך העניין, ההחלטה של איזה אסטרטגיה אתם בוחרים זה דבר שמלווה אתכם. ברגע שאתם מקבלים את ההחלטה, אתם נמשכים. וזה רלוונטי, אני חושב, לכל אחד מהתחומים וגם למי שיושב כאן. תראו, אסטרטגיית מחיר היא אסטרטגיה ששמה את המחיר בפרונט. היא אומרת, אני הכי צ'יפ, אני הכי זול, תקנה אותי. זה היתרון המרכזי שלי על המתחרים. אגב, יש הרבה מאוד חברות שעושות את זה מצוין. זה לא שאני חושב שיש איזושהי אסטרטגיה טובה יותר. כל אחת מהם, אם אתה יודע לנהל אותה, אתה תצליח איתה מצוין. והדוגמה שאני הכי אוהב, שאני מדבר תמיד על אסטרטגיות מחיר, הדוגמה שאני מאוד חושב שהם עשו את זה מצוין, זה בכלל, אני לוקח אתכם רגע לשוק התעופה. מכירים את EasyJet? EasyJet, חברת התעופה EasyJet, אתה יכול דרכה לקנות כרטיס טיסה באירופה ב-30 יורו. רומא ללונדון ב-30 יורו. עכשיו, מה EasyJet בעצם אמרה? היא אמרה, אנחנו לא עושים שום דבר חוץ ממחיר. החזון של החברה שהיא רושמת אותו באתר, זה אנחנו נביא אותך מנקודה A לנקודה B. זהו, ממש ככה, אוטובוס מעופף, הכל מאוד פשוט, הכל מאוד סטנדרטי ואי אפשר לנצח אותם במחיר. ואגב, החברה הזאת היא מאוד מצליחה ומאוד מאוד רווחית. אז זאת אסטרטגיית מחיר. אסטרטגיית ערך היא אסטרטגיה אחרת. האסטרטגיה הזאת היא אסטרטגיה שלא מתביישת לבקש פרמיה על המוצר שלה. היא בעצם אומרת, אני רוצה למצוא משהו אחד שהוא יהיה שונה ביני לבין המתחרים, משהו שיהיה בעל ערך, משהו שבזכות זה שיהיה לי אותו אני אוכל להגיד ללקוחות, תקשיבו, אצלי יותר יקר, כי לי יש את זה. אם דיברתי על EasyJet, אני חושב שאם אני רגע אשאר בשביל שהאנלוגיה תהיה יותר ברורה בעולם התעופה, 180 מעלות מ-EasyJet יש את וירג'ן.
אולי עלתה עכשיו לכותרות סביב כל מה שקרה עם הטיסות לחלל, אבל וירג'ן, חברת התעופה וירג'ן, אם מישהו יצא לו פה לטיוס בוירג'ן, וירג'ן לא מדברים על להביא אותך מנקודה A לנקודה B. וירג'ן זה חוויית טיסה. הכיסאות, השירות, האוכל, אתם תשלמו הרבה יותר בוירג'ן, אבל כשאתם טסים בוירג'ן, אתם לא באמת מסתכלים על השקל, כי אתם אומרים, כן, אני מקבל יותר תמורת הכסף שלי. אז לבחור בין אסטרטגיית מחיר לאסטרטגיית ערך, שוב, כל דבר תלוי בסיטואציה, בשוק, במוצר שלך. הדבר היחיד שיש לי להגיד לכם זה אם כבר בוחרים אסטרטגיה, הדבר הכי חשוב זה ללכת איתה עד הסוף. לא לזגזג, להחליט באסטרטגיה ולהמשיך ולהתקדם איתה. עכשיו, אנחנו בזק בינלאומי, היה ברור לנו שאסטרטגיית המחיר, המשבצת הזאת תפוסה. לא משנה מה נרצה לעשות, אם יש לך מתחרה שיכול לבנדל את המוצר שלך, לתת אותו במחיר מאוד נמוך או בחינם, אתה לא תצליח שם, לא תצליח שיהיו שניים באותה קטגוריה, ואז הבנו שאנחנו צריכים להיות באסטרטגיית ערך ולבחור את הנושא שדרכו אפשר לבדל את המוצר שלנו. ואז נשאלת השאלה, איך אתה מבדל את המוצר? תראו, כאיש שיווק אני יכול להגיד לכם, תנו לי לחשוב איך אני אבדל את המוצר. אני יודע מה החברה שלי יודעת לעשות, אני יודע מה אני יודע לעשות, אני אסביר ללקוחות מה לעשות, אבל זה לא נכון. כי לפעמים זה קורה הרבה פעמים שאנחנו חושבים שאנחנו יודעים מה הלקוחות רוצים, מה הדרך שלנו לבדל את המוצר שלנו מהמוצר של המתחרים, וזה לא מעניין אותם. זאת אומרת, בעולם שלי של אינטרנט, חייתי להגיד, אני אענה לשיחות מהר. אני אעשה את החשבוניות שיהיו מסודרות. אני אגיד שנותן שירות לקוחות פנטסטי. ואם זה לא מעניין את הלקוח, לא עשיתי פה כלום. ולכן מה שצריך לעשות, זה קודם כל לנסות להבין איזה בעיות יש במגרש שלנו. ומה שאנחנו ראינו, וזה שקף של סיסקו, שמדברים על זה שהשימושים באינטרנט השתנו בצורה דרמטית בשנים האחרונות. עד שנת 2017, 77% מתעבורת האינטרנט בעולם תהיה וידאו. תחשבו רגע, אנחנו, כל אחד מכם, איך הוא השתמש באינטרנט לפני 5-10 שנים? גלשנו באתרי חדשות, שלחנו מיילים, אחרי זה לאט לאט התחלנו קצת להוריד סרטים, לראות סרטים. היום הוידאו שולט בהכל. אפילו אני לא יודע אם שמתם לב למי שיש פה פייסבוק, גם בפייסבוק, היום בוול, הסרטים כבר מתחילים לבד. לא מחכים אפילו שתלחצו פליי. זאת אומרת, התעבורה הולכת וגדלה, רוחב הפס הולך וגדל, זאת אומרת, אנשים צורכים יותר ויותר אינטרנט, ותוסיפו למגמה הזאת את העובדה שיש לנו היום הרבה יותר מכשירים. אם אתם זוכרים, ממש לא מזמן, היה לנו בבית מחשב שמחובר לרשת הביתית. אולי שניים. היום כמה דיווייסים יש לכם בבית שמתחברים לאינטרנט? אני מנסה לחשוב רק מה שיש לילדים שלי, וזה המון. אז הבנו שיש פה אישו מאוד מאוד מרכזי שקשור לאיכות הגלישה, והלכנו לשאול את הצרכנים, והצרכנים מאוכזבים. שאלנו אותם, בלי להיכנס למספרים, בכל המהירויות, האם אתם שבעי רצון מהשירות שאנחנו מספקים לכם? לא רק אנחנו בזק בינלאומי, באופן כללי אתם רוצים מהאינטרנט, מהורדת קבצים, ממהירות גלישה, בשורה התחתונה הם לא היו מרוצים. זה היה נרב פוינט. כולם היו ככה והם השלימו עם זה. ואז אנחנו הבנו שהדבר שהכי חשוב, הכי חשוב לצרכנים בעולם האינטרנט זה מהירות הגלישה. והחלטנו לצאת פה לפרויקט אסטרטגי שלא עשינו אף פעם בבזק בינלאומי, וזה הנחת כבל תת-ימי. עכשיו, אולי שמעתם כבר את המושג כבל תת-ימי, ואולי ראיתם את הפרסומות שלנו. אני יכול להגיד לכם רק בשעת סיפור קצרה, רק שנבין, האם תשאלו את עצמכם איך אינטרנט עובד? הרי אתם עכשיו, שאתם נכנסים לאינטרנט, שאתם נכנסים עכשיו לעזבו מקו, או אתרים פה בארץ, שאתם השרתים נמצאים כאן בארץ. שאתם נכנסים ליוטיוב או לפייסבוק, לא משנה אם זה מכאן או מהבית, האתרים שלהם, השרתים, יושבים באירלנד. זאת אומרת, כל התעבורת אינטרנט של מדינת ישראל עד לפני 3 שנים, זה לא משנה אם זה הגיע דרך הבית או דרך הסלולר, הכל הגיע לנקודה אחת, ודרך כבל תת-ימי אחד של חברה איטלקית אגב, הכל עבר לאירופה, דרך סיב אופטי. עכשיו, תארו לכם שיש ספק אחד, שמוכר לכל ספקיות האינטרנט, גם לבזק בינלאומי וגם למתחרות שלנו, הוא מוכר לכולם את המוצר שהם חייבות. המחירים נמוכים או גבוהים? הספק הזה יכל לעשות בעצם מה שהוא רוצה, וכולנו קנינו. עכשיו, בשביל לעשות את האנלוגיה פשוטה, תחשבו על כביש. כביש עם 5 נתיבים, ויש יותר ויותר תעבורה, ויש יותר ויותר מכוניות בכביש. אז מה אתה עושה? אתה קונה עוד נתיב, אתה מזכיר עוד נתיב, והמחיר בשמיים. אז אתה מנסה לעשות את החישוב הזה, מצד אחד אתה רוצה שהלקוחות יהיו מרוצים, אז אתה יודע שהם צריכים 3 נתיבים, אבל זה נורא יקר, אז אתה מוסיף רק 2, וככה התנהלנו, ככה כל שוק האינטרנט בישראל התנהל במשך קרוב לעשור. וההחלטה שאנחנו עושים בבזק בינלאומי הייתה, אם אנחנו באמת רוצים לעשות שינוי, בהתחלה אמרנו בוא נקנה עכשיו 10 נתיבים, בוא נעשה משהו שונה. אבל זה לא היה מספיק דרמטי.
ההחלטה שלנו הייתה בוא נבנה כביש ליד. בוא נבנה כביש משלנו, בוא נבנה קבל תת ימי משלנו של בזק בינלאומי שיחבר את ישראל לאיטליה ומשם לליבת האינטרנט. מרגע ההחלטה, בערך שנה וחצי, בהשקעה עצומה במונחים שלנו של בזק בינלאומי, קרוב לחצי מיליארד שקל, אבל ככה זה נראה. יצרנו קבל תת ימי, ובעצם תחשבו שאם עד עכשיו אני התעסקתי אם יש לי 8 נתיבים או 7 נתיבים ואולי אני אגדיל ל9 נתיבים, פתאום יש לי קבל, יש לי כביש של 6,000 נתיבים. וכמו שאתם יודעים, ברגע שיש לך הוצאה קבועה וכבר הקמנו ושילמנו, זה לא באמת משנה אם אני פותח 8 נתיבים או 6,000 נתיבים, ופתחנו את הכביש לגמרי. ומה שאנחנו רצינו לעשות עם כל מה שסיפרתי לכם עכשיו, לך תסביר את זה ללקוח. לך תסביר ללקוח בנושא כל כך לא מעניין כמו אינטרנט, שמבחינתו הוא רק רוצה שזה יעבוד, לך תסביר לו מה זה קבל תת ימי, והכל עובר מתחת למים, ולא היה קבלים עד עכשיו, ואתה צריך להבין שהאינטרנט שלנו עכשיו יותר טוב, לך תסביר את זה ללקוח. אני גם צריך להסביר את זה ללקוח, אני גם צריך לגרום לצרכן להבין שיש הבדל בין המוצרים. זאת אומרת שהמוצר שלי פתאום טוב יותר, והאינטרנט שלי טוב יותר. כי אם אתם זוכרים, דיברתי מקודם על אסטרטגיית מחיר ואסטרטגיית ערך. באסטרטגיית מחיר, אתה רוצה רמת מעורבות נמוכה. אתה רוצה שהצרכנים יחשבו שאין הבדל בין העסק שלך לעסק של המתחרה, או בעולם תוכן שלכם, בין הפרויקט שלכם לפרויקט של המתחרה. זה הטקטיקה שלך באסטרטגיית מחיר, אבל באסטרטגיית ערך זה אחרת לגמרי. אנחנו צריכים מעורבות צרכנים גבוהה. אנחנו צריכים שאנשים ירגישו כלפי המוצר שלנו, כאילו מרגישים שהם קונים רכב, משהו שיוצר לך רמת אמוציה גבוהה. וזה היה האתגר הגדול שלנו. יש לנו כבר משהו מבדל. הבנו מהלקוחות מה חשוב, הבנו שזה אינטרנט. השקענו המון בשביל לבנות קבל תת ימי, ועכשיו בוא תספר את הסיפור הזה ללקוח. בוא תספר את הסיפור הזה ללקוח בצורה כזאת שהוא יבין שהאינטרנט שלך הוא שונה. כי בעצם מה שונה? כל מה שסיפרתי לכם זה חלק הנדסי, קבל תת ימי, 6,000 נתיבים. ובמיוחד שבעולם שלנו, בעיקר מה ששיווקו זה מהירויות, כי זה נורא קל להבין. אתה גולש ב-10 מגה, או ב-20 מגה, או ב-100 מגה. מה שכולם לא יודעים, שהמהירות שתמיד מובטחת היא המהירות המקסימלית. קוראים לחבילה, כל אחד אני מזמין אתכם להסתכל על דפים של חברות התשתית שלכם בבית, אתם נמצאים בחבילה של עד 100, בחבילה של עד 50. זה המקסימום שאפשר לשווק לכם. ואנחנו רצינו להעביר את המסר שאם אצלנו אתה גולש ב-10 מגה, אנחנו נותנים לך את כל ה-10 מגה. זאת אומרת, 10 מגה שלנו שונים מ-10 מגה של המתחרה. וזה השינוי התפיסתי שהיה לנו חשוב להעביר. זה לא שפתחנו פה מהירויות חדשות. בסך הכל אנחנו מאפשרים ביצועים טובים יותר באינטרנט כדי שהאינטרנט עצמו לא ייתקע. עכשיו, איך אתה מעביר את זה במסר פרסומי? אני מאוד התחברתי אגב להרצאה שהייתה לפני שדיברה על הומור בפרסום, אנחנו גם מאוד מאוד מאמינים בזה בבזק בינלאומי. זה דרך מצוינת להעביר מסרים, בעיקר מסרים כאלה משעממים ולא מעניינים. ואנחנו בשביל להעביר את המסר נעזרנו בטוקי שלנו. הטוקי שלנו הוא הברנד קרקטר של בזק בינלאומי, הוא מלווה אותנו כבר עוד מעט 14 שנים, ואנחנו רצינו בסרטון פרסומת להעביר שני דברים ללקוח, שיש דבר כזה קבל תת ימי. באמת האינטרנט עובר דרך הים, סוללים קבל תת ימי, זה מה שעשינו. אני רוצה שבסוף הפרסומת אנשים ידעו, כן, בזק בינלאומי סללו קבל תת ימי, ובנוסף שיבינו מה יוצא מזה. ולכן השתמשנו במונולוג, השתמשנו בטוקי שהולך בים ומספר על הקבל התת ימי. אני אראה לכם את הסרטון. לא אשכח את מילותיו האחרונות של אבי. בני, תראה את אבידך שלך, התחיל מאפס ומשם רק התדרדר. עדיף תתחיל במספר אחת. והיום אבא, אני נוסע על כנפיי את קבל האינטרנט האופטי של העתיד. הקבל שיזרים את המוזיקה, את הסרטים, את המשחקים, בלי מטוסות בסטרימינג ובלי לקרדות בדאונלוג. אינטרנט שלא עוצר, no matter what, no matter. חסר פה מטר. Living for nothing or dying for something. לקוחות בזק בינלאומי, בימים אלו אנו מסיימים להניח את כבל האינטרנט התת ימי הישראלי הראשון, ובקרוב נשיק את רשת האינטרנט בביצועים הטובים ביותר לגולשים במהירויות גבוהות, Power NGN, בזק בינלאומי. אז אנחנו מספרים שיש לנו קבל תת ימי, ואז יש עוד מושג שיווקי מוכר שנקרא What's in it for me. מעולה, הנחתם קבל תת ימי, זה אמור לאינטרנט, שהאינטרנט שלי יעבוד יותר טוב, מה יוצא לי מזה? בסוף, שורה תחתונה, מה יוצא לי מזה?
ופה אנחנו המשכנו עם קו פרסומי, שאגב אנחנו ממשיכים איתו עד היום עם אדפטציות כאלה או אחרות, אבל בסוף, אני, כמו שאמרתי לכם מקודם, שאתה לא יכול לבחור ערך בהתאם למה שאתה רוצה, אלא בהתאם למה שהלקוח צריך, גם כאן, בעולם הזה, אתה צריך להבין מה הנרב הצרכני, מה מפריע ללקוח, מה הדבר שברגע שאתה תראה את זה, הוא פתאום יגיד, כן, אני זוכר את זה, זה מעצבן אותי, זה מפריע לי, אני צריך לשנות את זה. גם פה יצאנו למחקר, וגילינו שבעולם האינטרנט אין דבר שהלקוח יותר שונא מהבאפר. כשאתה מנסה לראות סרט, משהו נעצר באמצע ויש באפר. ולכן לקחנו את הטוקי שלנו והפכנו אותו לסופר הירו. כל המודל היה סופר הירו, הוא בא בעצם לחלץ את אזרחי מדינת ישראל מהאינטרנט שלהם שנתקע. יש לנו הרבה סרטים, דווקא בחרתי בסרט עכשווי, אחרי המשחק של אתמול, אבל זה הסרט שעשינו. נו, נו, נו כבר. קראת לי? אני רוצה לראות את הנבחרת ב-HD וזה נתקע לי כל הזמן. בשביל מה עשיתי 100 מגה בשביל מה? תשים גם 1000 מגה. כבל תת ימי יש לך? לא? לא. לא, אז עוז. פאוור נו, HD או לא HD? רואים מעולה, אבל השחקנים עדיין לא זזים. זה כבר לא אני, זו הנבחרת. אתה מספר לי? בזכות כבל האינטרנט התת-ימי של בזק בינלאומי, חודשי רשת הפאוור NGN נהנים מגישה טובה יותר לליבת האינטרנט העולמית, מגישה בביצועים מהטובים ביותר במהירויות של 10 מגה ומעלה. למבצע ללא התחייבות, חייגו עכשיו, בזק בינלאומי. וככה אנחנו המשכנו והמשכנו, והסברנו ללקוחות שהאינטרנט שלנו שונה. אסטרטגיית ערך, האינטרנט שלנו שונה, אנחנו החברה הכי קרה היום בארץ לאינטרנט. מי שרוצה מחיר בהגדרה, המחיר שלנו בערך 20% יותר גבוה מהמתחרים. אבל הוא אחרת, כי בחרנו להשקיע יותר. בחרנו בעובדה הזאת שאנחנו השקענו פה והאמנו. כי אם אמרתי לכם מקודם שההחלטה הזאת היא החלטה מאוד קשה ואתה צריך להיות מאוד מאוד עקבי בה, אני יכול לספר לכם שברגע שקיבלת את ההחלטה האסטרטגית לעבוד בערך, זו עבודה שלא נגמרת. אם החלטתם לעבוד בערך, אתם צריכים לוודא כל הזמן שהמוצר שלכם טוב. לא ליפול בנושאים קלים כמו שירות לקוחות, לוודא שכולם גם מבינים ומאמינים את זה. כי אותה החלטה אסטרטגית שמתקבלת בחדרי הנהלה, ברגע שהיא יורדת למטה, היא הופכת לאידיאולוגיה. זאת אומרת, כל הנציגים עצמם מאמינים באמת, מבינים ומאמינים שהאינטרנט טוב יותר. נורא פשוט, הסברתי לכם הרגע, יש לנו 6,000 נתיבים ואנחנו לא עסקים בלקנות עוד נתיב או פחות נתיב. וברגע שהם מאמינים בזה ומדברים את זה ומסבירים את זה ללקוח, השיחות הופכות להיות הרבה יותר קלות ופשוטות. ומה עם התוצאות? אז אני מדבר רק תפיסות ורק עמדות. בסופו של דבר, בטווח של 24 חודשים, הצלחנו לייצר גידול עצום כמעט בכל הפרמטרים המשמעותיים עבורנו. בעיקר התחתון, בזק בינלאומי ספקית האינטרנט עם ביצועי הגלישה הטובים ביותר. למה אתם יקרים? כי אנחנו נותנים ביצועי אינטרנט טובים יותר. זאת אומרת שוב, ואני אמרתי את המשפט הזה ואני אוהב להגיד אותו שוב, אסטרטגיית ערך זה אסטרטגיה שלא מתביישת לגבות פרמיה. אם אתה מאמין במוצר והמוצר שלך הוא טוב יותר והשקעת בו הרבה, זה בסדר וזה לגיטימי לדרוש מחיר גבוה יותר. ואני חושב שהמהלך, וזה השקף האחרון, הוכיח כי בסופו של דבר שיש לך הצעת ערך אמיתית, אתה כן יכול לייצר הבדל. אתה הצלחנו לעשות בצורה משמעותית להגדיל את נאמנות הלקוחות, פחות לקוחות עזבו אותנו, יותר לקוחות נשארו איתנו, היו לנו הרבה פחות של שיחות של איזה מחיר ואיך המחיר ותשנה לי את המחיר. זאת אומרת, היינו במודל אחד, היינו במודל שבו היינו אחת מבין רבים, החלטנו להשקיע בערך, הבנו שלא נוכל להתמודד בעולם המחיר, ומהנקודת זמן הזאת עבדנו בזה כל הזמן. תודה רבה לכם.